ערב טוב, נגיד כמה מילים על הפרשה. היה פעם ליהודי מאוד עשיר. היה לו מטוסים, ספינות. יום אחד הוא לקח את הספינה שלו, יכטה. הוא נוסע, מגיע לבוקר, הוא שואל לראש החובל, איפה זה לכיוון ירושלים? אוקיי, הוא אומר לו. עוד פעם בצהריים הוא מגיע, עוד פעם הוא שואל אותו, איפה הכיוון לירושלים? הוא אומר לו, פעם שלישית, ערבית עוד פעם. אוקיי, הוא אומר משהו מוזר, ראש החובל. למחרת הוא עוד פעם שואל אותו, ואז ראש החובל אומר, תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך, אתה לא נוסע, אתה לא זה, מה אתה מבקש ממני כל הזמן הכיוון הזה לירושלים? המזרח. הוא אומר לו, אני אגיד לך, אנחנו כל יום מתפללים לכיוון ירושלים, שלושה פעמים. ואז הראש החובל הוא נכנס, הוא אומר, תראה, בנם כזה שכל כך הצליח בחיים, הוא לוקח שלוש פעמים ביום להתפלל אלוקים, ודווקא לכיוון ירושלים, אני גם רוצה להתחיל, באמת להתחיל להאמין. עם כזה בנם שהצליח בחיים, וכל הראש שלו כל יום, הוא שואל אותי שלוש פעמים, איפה זה כיוון ירושלים? אני גם רוצה להתפלל לאלוקים הזה, ואז הוא התחיל באמת להאמין. אנחנו נדבר על פרשה של השבוע, זה פרשת קורח. יש, בן אדם רוצה להדפיס מודעות. הוא עושה, פותח מסעדה, פותח משהו. הוא הולך, עושה אירוע גדול, ו... מדפיסים לו את המודעות. הוא מגיע, הדפיס 1,000 מודעות, שמו בכל העיר שיש איזה אירוע גדול. הראש העיר והחייל זה, הוא מגיע והוא רואה שכל העיר, המודעות בשחור לבן. הוא אומר, זה לא יכול להיות. וכן, הוא הולך, מודעות ענקיות. הוא הולך למדפסת, הוא אומר, תגיד לי, מה קרה, מה פה קורה פה? תשמע, מודע עושים צבעונים, עושים צבע. הוא אומר, אני מסתער. אצלי המכונות זה רק שחור לבן. אין לי מכונה צבעונית. אז לא חשבנו. אמרת לפרסם, פרסמנו. עכשיו, מילא שבנם מדפיסים מודעות שחור לבן. אבל יש אנשים בעולם שהם רואים את החיים או שחור או לבן. הם לא מצליחים לראות את העניין צבעוני. ואחד האנשים האלה זה היה קורח. ופה אנחנו נסביר באמת מה היה החיסרון של קורח. יש אנשים בעולם, אתה רואה אותם, הם יכולים להיות הכי נחמדים ופתאום להיות הכי... הם קיצונים. או זה חבר'ה קיצונים, בטבע שלהם, הוא איש קיצוני. הם, לא, הם רואים רק שחור לבן. אנחנו רואים של קורח הלך כנגד משה רבנו. מה קרה פתאום שקורח התעורר? תשמע, זה לא משהו שקרה, זה כבר הרבה זמן שמשה רבנו היה ראש בני ישראל, ואהרון היה במשכן, והילדים. לא, הוא באמת, כולנו קדושים. כל עם ישראל הוא קדוש. למה אתם תרגישו יותר גדולים? איפה? אבל מה יראו אותו? מה? ידוע, יש פתגם שאומר, הקש ששבר את הגב הגמל. זאת אומרת, משהו קטן. יש פעמים, אתה רואה, חברים הרבה זמן, ומדי פעם יש מריבות, משהו קטן נהיה, לא מדברים יותר. או בזוגיות, אתה רואה, לא רק כזה. מה קרה? אתה רואה, היא אמרה לי את זה וזה וזה. זהו, החלטתי שאני לא יכול יותר. זה משהו קטן. מה השפיע על קורח? מה עשה את המהפך הזה שקורח קם יום אחד? איש חכם, איש נבון, משפחה של משה רבנו, ועשה כל הבלגן, הביא את האנשים, מה? אז אנחנו רואים משהו מאוד מעניין, סיפור קורח מגיע מתי? אחרי סיפור המרגלים. זאת אומרת, חברים יקרים, קהל נכבד, יש קשר
בין סיפור של קורח ומרגלים. אנחנו רואים שאצל מרגלים, הם רצו, כשהלכו לראות ארץ ישראל, הם חזרו ולא רצו להיכנס. נשאר לעצמנו שבן אדם הוא החליט לעשות הפתעה לאשתו. הפתעה. ופה נדבר על הנושא של הפתעה. האם הפתעה זה דבר טוב או לא טוב? בן אדם החליט לעשות הפתעה לחבר שלו, בן אדם מבטיח, בן אדם עושה הפתעה. בן אדם מביא לאשתו, שנה ראשונה שנשואים, להביא לה עוגה. עוגה יפה, הוא הולך למקום הכי טוב, והוא בוחר את העוגה הכי טובה. הוא מחפש, באמת, הוא בוחר עוגה מרשימה. הוא שם אפילו התמונה של האישה בתוך העוגה, עם קופסה יפה. ואז הוא מגיע בשבע וחצי, דופק, אשתו פותחת לו, ופתאום הוא רואה שאשתו יש לה פרצוף. ואז אשתו אומרת לו, בעלי היקר, אתה יודע שאני לא אוהב עוגות קנוי מהחנות. ואם כבר, היית קונה לי פרחים, דברים אחרים, או איזה תכשיט. ואז אנחנו שואלים את עצמנו, רבותיי, האם הפתעה זה דבר טוב או לא טוב? יכול להיות, להפתיע בן אדם, זה לא טוב. הכי טוב זה מה? אתה רוצה משהו ממישהו? תתקשר אליו. רואה, בן אדם רוצה להפתיע את אשתו, בן אדם רוצה להפתיע חבר. במקום שיצא כמו שצריך, יצא ההפך. יותר גרוע, מריבה, הם, הוא אומר שאתה לא הבנת אותי והיא צועקת, אז מה העניין? מה זה הפתעה? חז"ל אומרים משהו מאוד מעניין. יש הפתעה, זה מראה לך מקומות שאתה לא רגילים. דיברנו פעם אחת שיש אנשים ש... הם מאוד קונקרטיים בחיים. הכל אצלם זה כמו רובוטים. הם קמים כל יום בשש וחצי, הולכים לעבודה, וחוזרים, ובחמש וחצי. אתה רואה, בעל הבית אומר, תשמע, תשאר עוד רבע שעה, יש משהו? אני לא יכול. יש לי רכבת, ואם לא אני אחר לארוחה, ואחר... אצלם כל דבר, זה קונקרטי. הכל זה... יש אנשים, אצלם כל החיים זה פנטזיה. הם אוהבים לספר לך כל מיני דברים, שאני הולך לעשות את זה ולעשות את זה. אומרים לך חז"ל משהו מאוד מעניין. הרבה פעמים שבן אדם יש לו כל החיים קונקרטי, חסר לו שמחה בחיים. והכל אצלו זה כמו יותר מדי מרובה. מצד שני, בן אדם שמדבר לך על פנטזיה, זה גם חיסרון. בן אדם הוא לא... הוא אומר לך, קניתי דירות, ואני הולך לעשות פה, ואני נוסע, ואין לך אפילו גרוש. אומר לך חז"ל, שאם אתה שם את שתי דברים ביחד, פה יש לך שמחה. מצד אחד, בן אדם צריך להיות קונקרטי בחיים, מה לעשות, זה החיים. מצד שני, מדי פעם אתה חייב להכניס בחיים שלך פנטזיות, חלומות. כל הזמן שבן אדם יש לו חלומות, יש לו שמחה. זה הסיבה למה שחתונה זה כזה שמח. מצד אחד, חתונה זה הדבר הכי קונקרטי שיש. מצד שני, יש לך כל מיני חלומות, אני אומר לי גם דירה, ומכונית, ומקום, והשילוב ביחד מביא שמחה. אומר לך חז"ל, מה זה הפתעה? ההפתעה מדגישה שהקשר ממשיך גם במקום שהמחויבות הרגילה מסתיימת. יש דברים מסוימים, יש בעל שמגיע, יש את הדברים. ההפתעה מגיעה ממקום להראות לך שזה לא רגילות, משהו מיוחד. אמרתי למישהו, אפילו משל, נשאר אצלנו שבעולם הוא עובד כל החודש, מקבל משכורת, בסוף החודש הבעל הבית מביא לו טיפ, מביא לו את חלטר, אומר, עבדת כבר טוב, תיקח 1,500 שקל יותר החודש. השמחה של 1,500 שקל היא יותר מכל המשכורת. למה? כל המשכורת הרווחת 15, ופה זה רק 1,500, בכלל שזה משהו ש... זה לא משהו רגיל, זה כמו הפנטזיה, זה כמו מביא לך שמחה. ואז אנחנו נקשר את זה עם הסיפור של מרגלים. כשהקדוש ברוך הוא רצה לשלוח את המרגלים, מה מסופר בתורה? שמה?
בני ישראל רצו לראות את רצו לראות את המדינה. אז הקדוש ברוך הוא אמר, משה רבינו אמר להתבקש מהקדוש ברוך הוא. מה שהקדוש ברוך הוא יגיד לבני ישראל? מה הוא אמר לו? שלח לך. שאתה דעתי, שאתה תחליט. זאת אומרת שהדבר הזה יהיה כמו הפתעה. ואז אנחנו עומדים משהו מאוד מעניין. האם הפתעה זה דבר טוב או לא טוב? תלוי בך. להתאמץ, אבל אם זה יוצא טוב, זה מאוד מצליח. ופה, מה מגיעו המרגלים? המרגלים הגיעו כל מיני סיבות למה לא להיכנס לארץ ישראל. אחד מהסיבות אמרו שיש שם ענקים. מי זה היה הענקים האלה? חז"ל אומרים שזה היה חבר'ה שזה לפני המבול, כל מיני מלאכים, שהם אמרו, אנחנו לא, לא, אין לנו יצרה. אתה רואה שכל האומות הם נפלו עם היצרה וכל התאוות, אנחנו מלאכים, נרד למטה, נהיה בסדר. הוא אומר, לא, זה עולם מסוכן, אנשים נופלים. הוא אומר, אנחנו לא. ואז הם ירדו, והתחתנו עם נשים, וזה יצא הענקים האלה. ובגלל זה המרגלים אמרו שאפילו הם יותר חזקים מהשם, בגלל שהיה מבול, הם לא מתו. זאת אומרת, הם אמרו שאפילו יותר חזקים מהשם. זאת אומרת שהם עשו כל מיני סיבות למה להיכנס לארץ ישראל. אבל באמת, אתה יודע, יש פעמים, בן אדם אומר רק כל מיני סיבות. אני לא יכול ואין לי זמן. אבל תגיד לי את האמת, מה הסיבה האמיתית? אוכלי יושביה. זה מדינה שאתה מגיע, כל היום אתה דרוד. אין לך כמעט זמן ללמוד, אין לך כמעט זמן להיות משפחה, אתה כל מיני רץ, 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 רץ. אומר, אצלנו אנחנו בעניין של מה של מדבר, זה המקום הכי דיאני. דבר ראשון, אין כמעט מריבות. אין בנקים, אין לחץ של עבודה, אין... לא, זה מקום רגוע. אנחנו יכולים לשבת כל היום, ללמוד תורה. כל היום אני יכול לשבת ללמוד תורה. אז בואו נשאר במדבר. מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? מה אמר להם משה רבינו? אתם פספסתם את הנקודה. כל הנקודה זה להיות בעולם הזה, ובעולם הזה להביא את הקדושה. מה זאת אומרת? המעשה הוא עיקר. נשאר לעצמנו שבן אדם הלך לאוניברסיטה. רוצה להיות מנתח. הוא לומד, לומד. 7-8 שנים. ואז הפרופסור אומר, עכשיו הולכים בית רפואה, בית חולים, בית רפואה, להיות מנתח. הוא אומר, אני מצטער. אני מאוד אוהב את הלימוד של רפואה. אבל אתה לא יכול, אתה חייב. לא, אני אוהב לימוד. בלי להיות בבית רפואה, לנתח, ללמוד סטאז', אתה לא יכול להיות. מוישה רבינו הקדוש אומר להם, אתם העיקר, זה המעשה העיקר, זה המעשה, אם אתם לא תעשו את המעשה, אתם נשארו בעולם של רוחניות, לקבל הכל בקלות, זה לא העיקר. העיקר שתיכנסו לארץ ישראל, ושם יהיו ניסיונות, ושם הבעיות, ושם תצליחו. ופתאום הוא אומר, קורח, אם המעשה הוא העיקר, למה תתנסו על עם ישראל? אומר להם, קורח, אם המעשה הוא העיקר, למה אתם יותר גדולים מכולם? מוישה רבינו אתה מניח תפילין? אני גם מניח תפילין. כל עם ישראל עושה אותו דבר. ופה אנחנו רואים את העניין של קורח. קורח האיש קיצוני. הוא ראה או שחור או לבן. הוא שמע שמה שמוישה רבינו אומר להם, המעשה הוא העיקר. אז אם המעשה הוא העיקר, אז למה תתנסו? מה החילוק ביניכם? לכולם. כולם קדושים, כולם מניחים תפילין, כולם עושים שבת. ואז אמר לנו שרבינו, אתם צודקים, אבל החיים זה לא שחור לבן, זה צבעוני, זה אמת שהמעשה הוא עיקר. אבל כשבן אדם מניח תפילין עם הכנות, זה עולם אחר. כשבן אדם מתחיל להבין את ההסברים של המצוות, הבן אדם מבין מה לא מניח תפילין, מה אתה עושה, איך אתה מתחבר וכל הדברים. נראה אחרת. אז באמת, המעשה הוא העיקר. זה, הדברים יכול לראות שחור או לבן. מתי שאמרו שמה לפני מרגלים, רואים בסדר. מתי שהם שאמרו מאושר רבינו המעשה הוא העיקר, אז יתאורו אמרו זהו. מה מלא מאושר רבינו הקדוש? העולם זה לא שחור לבן. זה אין מקום לקיצוניות. העולם זה צבעוני. זה אמת שהמעשה הוא העיקר. אבל כשבאם לומד את ההסברים, למה נהיה להם התפילים? זה נראה אחרת לגמרי.
התפילין נראה אחרת, הוא מניח אחרת. ההתלהבות. היה פעם איזה מישהו ששאל אותו, היה ילדים שירדו מהדרך. שאל אותו, באמת מה? ובלמתם את חכם גדול. הוא אומר, דבר אחד לא עשיתי. סעודת שבת אצלי זה היה מהר. לא היה את ההתלהבות הזאת, את הזה. לכאורה, בלם עושה מצווה, עושה מצווה. אבל כשאתה עושה עם ההתלהבות, נראה אחרת. זה מה שאמר לו מוישה רבנו. העולם הוא צבעוני. זה מדי שאתה עושה מודעה, אתה עושה אירוע גדול, אתה עושה מודעה, גם שחור לבן אנשים יגיעו. זה נראה יפה. אנשים ידעו שיש אירוע גדול, יש איזה, איזה הופעה, אבל אנשים נשמע, הוא מזזה בנו. גם שחור לבן. אבל כשאתה עושה צבעוני, אתה עושה עם גרפיקאית, זה לא כגרת. אתה יכול לגלל מחשב, לעשות את המודעה שלך, אנשים ידעו שביום הזה יש אירוע גדול, אני לא יודע, עם זמן גדול, עם הרב חיד. אבל אנשים ידעו שמה, זה לא רציני. אתה עושה אותו מודע עם צבעוני, עם גרפיקה, זה נראה אחרת. מה אומר לך מוישה רבנו הקדוש? זה אמת שאתה עושה מעשה או עיקר, שאתה מניח תפילין, אותו דבר אתה ומישהו אחר. אבל כשאתה עושה צבעוני, זה משהו אחר. זה יוצא לאחר לגמרי. ופה נגמור, השבוע יהיה ג' תמוז. שזה בשבת, ולגמור עם סיפור קטן על הרבי מלובביץ' שהיה פעם איזה יהודי שהיה הולך לאסוף כסף, היה לו איזה מוסד, איזה ישיבה, הוא נכנס, הוא לא היה חבדניק, הוא נכנס באיזה בית, הוא רואה תמונה גדולה של הרבי, אבל עכשיו תמונה ענקית, והוא רואה שהמארח אין לו כיפה, תמונה גדולה, הוא אומר, תגיד לי, אולי תסביר לי מה, הוא אומר, אני אגיד לך, היה לי בת שהייתה חולה, והלכנו לבית רפואה, ואמרו לה, לא עלינו שהגידול מוח, לא גידול במוח. הם אמרו, בצד אפריקה, הם היו בצד אפריקה, אי אפשר להעל את זה, רק בטורונטו יש פרופסור אחד, 50% סיכוי. בסדר. הוא היה איש עמיד, בדרך כלל היה לוקח כמה חודשים, אבל עם הקשרים שלו, תוך 3 שבועות לקח כבר תור. הוא נוסע לכיוון טורונטו, זה היה בחורף, ומה קרה? היה שם שלגים גדולים, אמרו, חייבים לעשות עצירה בניו יורק. אז הוא נעצר ביום שישי, שם מעניין, בסד אפריקה, כולם הולכים בבית כנסת ביום שישי בלילה. אין מושג שמישהו לא נוסע בבית כנסת ביום שישי בלילה. למה? הרבה אנשים הגיעו מפולין, והיו חייבים לעבוד בשבת, אז יום שישי בלילה שמרו. אז הוא לא ידעתי כל כך, אבל חיבל. ובשנה הפרטית נפל על בית חב"ד. הוא מגיע לבית חב"ד, והרב הוא רואה שהוא לא נראה כזה שמח. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, תראה, הבת שלי וזה. הוא אומר, אני רוצה לקחת לך במוצאי שבת אצל הרבי מלובביץ'. הוא בהתחלה לא רצה, במוצאי שבת הוא לקח אותו הרב הזה, ב3:30 לפני בוקר. הוא נכנס לרבי, הרבי מסתכל על הבת, הוא מסתכל על הראש, הוא אומר, אני מסתער, אני לא רואה כלום. אז הרבי, אז האבא אומר, אני מסתער, אבל הבעיה זה בפנים. אז הוא אומר, הבעיה זה בפנים. הוא אומר, אני לא רואה כלום. בקיצר, היהודי הזה נעשה את טורונטו בחדש, כשהם עשו את הסיטי בחדש, הפרופסור רואה שהכל הלך. ואז הוא ראה את הגדולה של הרבי, שרק הוא ראה על הראש של הילדה, כל המחלה הלכה. שבעזרת השם, בזכות הזה, היום הזה, זה יום, זה בשבת, שבעזרת השם, שיהיה לנו רק צורות טובות, ושהגאולה יגיעה. אמן. שכל יש לה הכל.